אהלן, בואו נסתכל ביחד על שאלה מספר 5. סב, שומרים לנו פה שנתון איזשהו ביטוי על גברי עם אי שוויון, ו-X יכול להיות שווה ל. למדנו שאומרים לי כאשר יכול להיות, אנחנו צריכים לעבוד עם התשובות. נגיד ש-X הוא למעשה 1 או 2 או חצי או רבע, ונראה אם בסוף אנחנו מקבלים ש-Y באמת גדול מ-X. בואו נציב את התשובה הראשונה ש-X שווה ל-1. יהיה לנו 2 כפול 1, ועוד y, האם זה קטן מ-1. בואו נראה, אנחנו נקבל 2 פלוס y, שזה קטן מ-1, נקבל ש-y קטן מ-מינוס 1. עכשיו, אם y קטן מ-מינוס 1, הוא יכול להיות מינוס 2, מינוס 3 וכדומה, אבל אז x גדול ממנו. ובפי הנתונים אני יודע ש-y גדול מ-x, בגלל זה תשובה אחת היא לא טובה לי. באותו תהליך, אנחנו עכשיו נעבור, ונבדוק את תשובה מספר 2. בוא נסתכל, בוא נגיד ש-x הוא 2. 2 כפול 2 פלוס y קטן מ-1, נקבל ש-4 ועוד y שזה קטן מ-1, נקבל ש-y קטן מ-מינוס 3. נראה פה אם y קטן מ-מינוס 3, זה אומר שהוא מספר שלילי, x שלנו הצבנו 2 הוא חיובי, אז גם תשובה 2 היא לא אפשרית, כי בעצם y לא גדול מ-x. נציב את תשובה מספר 3. נציב חצי, 2 כפול חצי ועוד y קטן מ-1, נקבל ש-1 ועוד y קטן מ-1, נקבל ש-y קטן מ-0. אם y קטן מ-0, זה בעצם אומר לנו ש-y הוא בעצם מספר שלילי, אבל x שלנו מספר חיובי. אז גם שוב פעם, y לא גדול מ-x, נוכל לפסול את תשובה מספר 3 ולסמן את תשובה מספר 4. ולכן תשובה 4 היא התשובה הנכונה.